חדשות ספורט יום שני 22 בנובמבר. אתמול בליגה האיטלקית בליגת המשנה, בליגה השנייה באיטליה, פיצה ניצחה 1-0 בנבניטו משער של יונתן כהן. אתמול במשחק מרכזי בליגה הספרדית הפסידה גרנדה 1-4 לריאל מדריד. כדורגל סולשיאר מסיים את תפקידו כמאמן מנצ'סטר יונייטד. כדורסל הליגה הישראלית בכדורסל. ראשון לציון הפסידה 56-86 למכבי תל אביב. חולון ניצחה את בני הרצליה 89-77. גלבוע גלילי הפסידה לנס ציונה 78-89. בשבת בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה אילת להפועל תל אביב 62-88. באר שבע הפסידה לגליל עליון 61-73. הפועל ירושלים ניצחה את הפועל חיפה 89-77. רמי אדר מסיים את תפקידו כמאמן הפועל באר שבע בכדורסל. כדורסל דטרויט הפסידה ללייקרס באין-ביי 116-121. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.